שלום רב ומועדים לשמחה. אני רוצה לומר לכם בגילוי לב, רק לעתים נדירות מזדמן לו לאדם מן היישוב להשתתף במפגש של זמר המתקיים ממש במקום שבו נולדו השירים. והזדמנות כזאת נקראתה לנו היום. אנחנו מתארחים על הדשא בקיבוץ נען, בתוכנית המוקדשת כולה לשיריו של דוד זהבי, מלחין שהיה ממייסדי נען וחבר הקיבוץ עד יומו האחרון. כמעט כל שיריו נכתבו כאן, במקום הזה. ואנשים היושבים כאן על הדשא לפנינו הם אולי האנשים הראשונים אשר שרו את השירים האלה. ומבחינה זאת אין הרבה נקודות יישוב בארץ שהיו משתלה של זמר עברי כמו הקיבוץ הזה. אפילו שירים אשר נכתבו לחגיגות פנימיות של ההוואי במשק, כמו השיר מלאו אסמנו בר שפתחנו בו, שנכתב לפני 40 שנה לחנוכת האסם בנען, אפילו שירים כאלה פרצו מזמן את גבולות המשק, והיו לחלק מהרפרטואר המוזיקלי של כל היישוב. נפתח בשירו הראשון של דוד זהבי, באחד משירי היסוד של הזמר העברי, אורחה במדבר, בפיה של שושנה דמארי. ימינו שמאל, רק החול והחול, יצאי ומדבר ללא משעור. אורחה עוברה, קומה מנעה, קדמות חלום שום מופלא, וצליל עולה יורד קצור, מעלים פוסעים ונופצו. דינדן דינדן, זה שיר הנדון, שתוק וסער, שתוק וצער. רק החול והחול יצאי ומדבר ללא משעור. אורחה עוברה, קומה מנעה, קדמות חלום שם מופלה, וצליל עולה יורד קצור, מעלים פוסעים da ze shir hanedo shato kuse shato kuse אורחה במדבר, שיר הנשמע לנו היום כאחד משירי הרועים של שנות ה-40 וה-50, שנקראו אז שירי ההו-הו, אבל לאמיתו של דבר הוא שיר שנכתב הרבה לפני כן, בשנת 1927. השנה הזאת, 1927, לא הייתה אולי שנה חשובה כל כך בתולדות היישוב היהודי בארץ ישראל, אבל בזמר העברי זו הייתה אולי שנת המהפך. כי מתוך מבול של רומנסות סלאביות ושירים רוסיים ומזמורים חסידיים, החלו לבצבץ פתאום, בבת אחת וללא כל תאום מוקדם, שירים חדשים של לפחות 4 מלחינים ישראליים צעירים, אשר ייצגו כעין עובר של סגנון ישראלי מזרחי חדש. ידידיה אדמון יצא אז עם שירו שדמתי והסלסולים המדבריים שבו, נחום נרדי כתב את שטוע הדרים מעמק לגבעה, מרדכי זעירא כתב את שירו הראשון, למולדתי הבאת אותי, והצעיר שבין כולם, נער בן 17, דוד גולדיס זהבי,
הלחין אז את השיר אורחה במדבר, שאותו הוא מצא בירחון לנוער מולדת. כעבור שנים אחדות הגיע אל דוד זהבי גיליון של דבר לילדים, ובו בשער תמונה של שני ילדים מחללים בחליל. מתחת לתמונה הופיע שיר של משוררת מתחילה, לאה גולדברג, החליל. זהבי התלהב מן השיר, הוא הרי לא היה רק מנגן בחליל, אלא גם יצר וגילף חלילים מעץ וממתכת, והמוצר שנוצר הרי הוא מוכר ומושר, ונשמע אותו עכשיו מפיה של צילה דגן. החליל הוא פשוט ועדין וקולו כמו קול של הלב. החליל כשכשוך הפלגים, כמו שיר ילדים, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב. החליל, החליל, מנגינת החליל, לילה ננה, מנגינת החליל למרפת הדרים, מנגינת החליל לאחי הקטן, מנגינת החליל להרים, להרים החליל. המקשיב לא יודע, הוא יאיר את אדמי, הוא ירבנו בצליל, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב. החליל, החליל, מנגינת החליל בהרים בהרים, החליל המקשיב לו יודע, ידו היטב, הוא יאיר את אדמי, הוא ירבנו בצליל, כמשק הרוחות מפרדס מלבלב. החליל, החליל. לא פחות משבעה שירי חליל הלחין דוד זהבי, והמון שירי נוף, שירי כפר ושירי אדמה, כולם שירים ליריים. גרם לכך כנראה המעבר הקיצוני מסמטאות יפו, העיר שבה נולד, אל חיי הקיבוץ ומרחבי השדות. וזהבי החל לחפש שירים עם תיאורי נוף פסטורליים, דווקא אצל משוררים מן ההתיישבות העובדת, שטעמו בעצמם את טעמה של עבודת האדמה. וכך הגיע אל המשוררת פניה מגבת, והלחין את שירה, שיר המרחבים, עוד שדי פורח, שאותו נשמע עכשיו מפיו של המושבניק מחבל תענך, עוזי מאירי. עוד שדי פורח ועולה שיבולת, עוד נירי פתוח לטללים ועוד, עוד גפני רותמת שקט הצופה לה, אל ימים יבואו אל אביב יאור. על כך
כפות מוזניים במרחק מבליח איינו ארץ הירה ביתר קל אני שנים על סלע מעודמת אלי בני צוהלת אל תחול עיניו עוד אדרי בטפף בוקר בוקר יער אל גבעות הירק בדינדון צעיר קולות על ושמש עננה וקשת שדמתי מופזת וירוק הענים אננה בקשת שדמתי מופזת וירוק אני דוד זהבי לא השתייך לשום חוג או זרם אומנותי. הוא לא אהב את התואר יוצר ולא ביקש לו סטטוס חברתי. הוא לא ישב מעולם בכסית או בשלג לבנון, ולא היו לו אפיזודות או אנקדוטות משעשעות לספר. מקומות ההשראה שלו היו צריפי הנוער העובד. ואם כבר תואר, הוא העדיף להיקרא ממייסדי הנוער העובד. ועל מה שהלך בצריפי הנוער העובד לפני יובל שנים, יש לנו עדות בלתי שגרתית. של צעיר יהודי בשם מרק שגל שביקר אז בארץ. רק מעטים הכירו אז את שמו. ויום אחד הוא החליט להסתובב בצריפי הנוער העובד שבהם הדריך דוד זהבי מבלי להודיע מראש על בואו. הוא החל ללמד את הילדים קישוט וציור והשרבוטים שהוא השאיר שם, מי שמחזיק היום אותם בידו, הם שווים לא מעט. אבל מה שיותר שווה הוא תיאור של חוויותיו מן הארץ, שאני אתרגם את זה בתרגום חופשי. הוא כותב כך, אז, ארץ ישראל ממש מפתיעה, היא מלאה באנשים עניים שכיסם ריק וכיבתם מקרקרת, ואף על פי כן הם עשירים יותר ממני ברוח. הם חיים את התוכן האמיתי של החיים, חיי שיתוף נלהבים, הכל בפשטות. ראיתי את הקיבוצים החדשים, אלו הם חיים שטולסטוי חיפש אותם כל ימיו ולא מצא. שתלתם ניגונים בי, אמי ואבי, ניגונים מזמורים שכוחים. דפנה זהבי, תשיר, חברת נען, תשיר עכשיו את השיר, המביא יחד עמו משב של רוח חסידית לתוך שירי דוד זהבי. שתלתם ניגונים מביאים ואבי, ניגונים מזמורים. שכוחים גרעינים גרעינים נסם לבבי עתה הם עולים וצומחים עתה הם שולחים קורות בדמי שורשיהם באורכי שלובים שירייך אימי ודופקי נאורים ושבים הנה אז הנה שיר הרסי הרחוק הביע בי אין אלי בת הנה תזהרנה בדמה וספור מירות של שבת כל עד איתם וכל צליל יעלם מכלכן הרחוק יהיה עום עיני עצות והרני איתכם ועל לחש חטאתם Oh,
כיצד נפוץ היום שיר חדש בארץ ישראל? דרך אמצעי התקשורת, הרדיו או הטלוויזיה. אין דרך אחרת. כיצד הוא מגיע אליהם? דרך האולפן ההקלטה או דרך תקליט. ללא אולפן ההקלטה או התקליט או הסרט, אין כיום סיכוי לשיר להיות נחלתם של המונים. ולכן מלחינים חדשים מתחילים היום את הקריירה שלהם באולפן ההקלטה, ולעיתים הם גם גומרים אותה שם. שיריהם של דוד זהבי, מרדכי זעירה ובני דורם עשו את הדרך ההפוכה. קודם כל הם אושרו במסעות ובטיולים, במחנות נוער, בחבורות שישבו מסביב למדורה. כך אושרו מסבלות גורל פרוע ומסביב יום השר. ורק אחרי כן, רק לאחר שהיו מושרים בפי כל, רק אז הוקלטו, אם בכלל, וגם אז בדרך כלל ללא ידיעתו של המלחין. וכאשר הושמעו לראשונה מעל גלי האתר, יכול היה אז כבר כל מאזין להצטרף בשיר. כשהשלים דוד זהבי מנגינה לשיר חדש, עדיין לא היה בטוח בה. מה היה עושה? היה הולך לנסות אותה באחד היישובים שבהם ארגן שירה בציבור. תחילה היה מארגן את השירה בציבור, ולבסוף היה מלמד שיר חדש. כעבור זמן, היה חוזר לאותו יישוב, ומנסה לראות מה נשאר מהשיר שאותו לימד. וכאשר ראה, או מצא, או שמע, שינויים או זיופים, הבין שיש לו בעיה. ולזכותו יאמר שבדרך כלל היה קשוב לדעת הציבור, ולא מעט שינויים שיזמו אנשים ששרו את השירים, הוא אחר כך שילב בתוך השירים. כך למשל כתב את השיר גבע סלע ניר ורגב בשלושה נוסחים שונים, ואת השיר אדמה שינה פעמים אחדות. שלא לדבר על השיר מסביב יהום השר, שנכתב במקורו אחרת לגמרי. במקור כתב דוד זהבי, ממטולה עד הנגב, מן הים עד המדבר, כל בחור וטוב לנשק, כל בחור על המשמר, וכך לימד את זה לראשונה בשירה בציבור. אבל ראה שהשיר יוצא קצת עייף, לכן חזר לביתו, דגר עליו קצת, ושינה את השיר. ממטולה עד הנגב, והשינוי הזה גאל את השיר, מפני שאילולי כן, ייתכן שהשיר לא היה הופך להיות ההמנון המלהיב של הפלמ"ח. אתם שרים אותו כאן נכון, שמעתי. אבל בארץ לא שרים אותו נכון, שרים אותו בדרך כלל כל בחור על המשמר. עם ההתכופפות הזאת, זה לא המנון הגה, זה שיר הפלמ"ח. כל בחור על המשמר. יש בכלל תופעה של מחלת נפילה בזמר העברי.
בשיר שאו ציון הנס ודגל, אתם ודאי מכירים, דגל מחנה יהודה. זה לא נמצא בתווים. בתווים, דגל מחנה יהודה. נחזור לדוד זהבי. הוא לא פעל לפי שיטה, אלא בדרך כלל בספונטניות. לעתים היה מלחין תחילה את סוף השיר, ורק כעבור חודשים רבים היה חוזר ומוצא לו התחלה מתאימה. את השיר אנחנו שרים לך, כתב יעקב אורלנד, למנגינה אחרת לחלוטין. אנחנו שרים לך מולדת ואימא את שיר השירים לעמל, מנגינה מוכרת של השיר הקפת. רק לאחר שנתיים החליט דוד זהבי שלמילים עבריות מתאימה גם מנגינה מקורית, וכך עשה. שיר אחר של יעקב אורלנד 30 שנה נשאר בכתובים, כאשר הולחן על ידי דוד זהבי עוד בשנת 1952, ורק בשנה האחרונה של חייו זכה השיר להיות מוקלט. אני נושא עמי את צער השתיקה. שיר יפהפה שאותו נשמע מפיו של עודד בן חור. אני נושא עמי את צער השתיקה, את נוף האלם ששרפנו אז מפחד. הלא אמרת אליי, העיר כל כך ריקה. הלא אמרת אליי, נשתוק מעט ביחד. בחלומי קבלו כבר שושני הנוחם, בחלוני נסתם חזון המרחבים. רק החובות עוד מחייכים במלוא הרוחב אל כל משנה מוצאת באור הערבים. בואי נוצא שוב לחוצות אותן הלכנו אל ספסלי האהובים בגן העיר. אולי נפגוש עוד בפנים אשר שכחנו, אולי נשמע שוב מחדש אותו השיר. בחלומות ההם על הספסל הקר, בחלומות ההם נרדים את עברנו, עד שיום אחד גבוה ומוכר יקול שוב בנשיקות על צווארנו. אני נושא עמי את צער השתיקה, את נוף האלם ששרפנו אז מפחד. הלא אמרת אליי, העיר כל כך ריקה. הלא אמרת אליי, נשתוק מעט ביחד. בחלוני קמלו כבר שושני הנוחם, בחלומי נסתם חזון המרחבים. רק הרחובות עוד מחייכים בנוח הרוחב אל אור השם קצת באור הערבים. בואי נוצא שוב לחוצות אותן הלך אל ספסלי האהובים בגן העיר. אולי נפגוש עוד בפנים אשר שכחנו, אולי נשמע שוב מחדש אותו השיר. בחלומות ההם על הספסל הקר, בחלומות ההם נרדים את עברנו, עד שיום אחד גבוה ומוכר יפול שוב בנשיקות על צווארנו.
אינני יודע אם הדבר ידוע לכם, אבל האיש שגילה את יומניה של חנה סנש ואת שירה אלי היה חבר קיבוץ נען, משה ברסלבסקי. ומעשה שהיה, כך היה. כאשר הגיעה הידיעה המרה על הוצאתה להורג של חנה סנש, הגיע על ידי שליח גם הפתק המפורסם ובו ארבע שורות של השיר אשרי הגפרור. הפתק הזה הגיע אל טבנקין, שהראה אותו למשה ברסלבסקי. ומשה אמר שלא ייתכן שמי שכתבה ארבע שורות כאלה לא השאירה בכתובים גם יצירות אחרות. ולכן הוא רץ לשדות ים, לקיבוצה של חנה סנש, ופגש חברה שלה והפציר בה להראות לה את החדר. ובאותו חדר מצא משה ברסלבסקי ארגז מאובק, ובו היו מחברות היומנים והשירים של חנה סנש. איש בשדות ים לא ידע שחנה סנש הייתה כותבת שירים ויומן. ומאליה עולה השאלה, כאשר שיר כזה מתפשט בארץ ומרעיד לבבות, מה בעצם חורץ את גורלו של שיר? מדוע שיר אחד מתפשט ונשאר ונשמר ושיר אחר נעלם? האם המילים הם הגורם הדומיננטי? האם זו המנגינה? או בימים של אמצעי הקומוניקציה, האם זה המבצע או החתיכיות של המבצעת? או המאבד? או העיתוי? בשיר אלי שלא ייגמר לעולם חברו ארבעה גורמים יחד. המילים, הלחן, העיתוי והפרשה ההירואית של חנה סנש. יצאנו אז, חיבר היה הליל, במרחקים מבליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן הצורות. הלל הטעם
ואת הלכת לכרב ודמעתך נשרה כמו שרה ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו בה משאול הצר לקרב ואת זכרת צחוקנו כפונחת ואת זכרת ריקוד ומפוחים ואת זכרת את הרמת השחת ואת מגע ידו של היחיד ואם נותר והבידות חובקת ואת פוסעת בקרמים לאט את תחכי על כן כל כך בשקט נפרדנו וחייכנו במבט ואם נותרת והבדידות חובקת ואת פוסעת בקרמים לאט את תחכי על כן כל כך בשקט נפרדנו וחייך במבט אלי ויצאנו את שני פניני זמר שהלחין דוד זהבי בארצות אחרות קוראים לשירים כאלה evergreens, ואינני בטוח שהתרגום ירוקי עד הוא קולע דיו. אלו הם שירים המלבלבים תמיד, ולעולם אינם שרויים בשלכת. מה עושה אותם אהובים ומקובלים כל כך? מוזיקולוגים יכולים לנתח במשך 5 שעות את השיר אלי שלא ייגמר לעולם, והם לא יגמרו לעולם. אבל דוד זהבי הלחין את השיר במשך 5 דקות, כשם שהוא הלחין את מלאו אסמנו בר, במשך 2 דקות, וכעדותו גם את יסוסום מדבר וצייה. זו הייתה הטיוטה הראשונה והאחרונה של השיר. הוא לא ליטש את השיר, ולא לש אותו, ולא תחן אותו. זה מסוג אבני החן, שכל ליטוש רק מאמם את הברק הטבעי של השיר. גם השיר הבא בתוכניתנו הוא מן המקובלים והמושרים. תחילה קראו לו זמר הימי, אחר כך זמר לספינה, וכיום פשוט שקיעה נוגה. שיר מן התחמושת הקלה של דור תשח. שקיעה נוגה, הים עובד בערפל בדומיה גדולה. הרוח נח על סיפוננו האפל כוכב ראשון עלה ואת ניצבת מנגד בשולי השחקים בלילות את ניצבת מנגד בחיוך בעיניים כחולות נא זכרי רק חובר של אלייך ספינה רדופת בכי ושכול הוא יגיע הילדונת אלייך והסהר יאיר את דרכו הוא יגיע הילדונת אלייך והסהר יאיר את דרכו הליל רע, פתאום גבעו המרחקים כלחש אילנות כוכב בודד, נדלק לפתע בשחקים לזכר הספינות אשתי אחות לחייך, מכבלים מגדרות הברזל עוד אזכור חיוכי
בלילות עטופי ערפל את העיר הבודד יכרעני כיסופי עוד יפליגו נמלי ויאמרו לך ילדונת הנני שוב אלייך חזר רק חובר ויאמרו לך ילדונת הנני שוב אלייך חזר רב חובר. ישראל גלילי הוא דמות פוליטית מוכרת בציבור, אבל כאן על הדשא בנען, ישראל גלילי הוא חבר הקיבוץ וממייסדיו, וידיד מילדות. של המלחין דוד זהבי, ואנחנו מבקשים לשמוע ממנו מילים אחדות על האיש שמאחורי המנגינות. איש נלבב, חבר, הוא שר את חיינו. שירי אהבה שלו, אפשר אולי להצביע על הנערה אשר אהב כאן. שירי טבע ונופים הוא שר את הטיולים והסיורים שסייר עם החברה הוא אהב את החיים האלה ובאופן טבעי נתן להם ביטוי הוא בא אלינו דרך תנועת הנערים העובדים משכונה ענייה בנווה צדק והיה איש קיבוץ פר אקסלנס ללא בקשת יתרונות שום פריבילגיה כל החובות כל המצוות איש עבודה מי שרצה לראות אותו במיטבו היה צריך לבוא ולהסתכל איך הוא מביא את החבר'ה לכלל שיר בעת שהוא מלמד שיר חדש משלו והוא מדלג מן הפסנתר אל דוכן המנצח הוא מפעיל את החבר'ה ונתפס בפתוס שהוא משרה ומעציל על החבר'ה וראית כמה אהב וכמה אהבנו אותו. דוד זהבי היה אפוא איש עבודת הכפיים והיה גם מלחין ומעצב חגיגות הכפר כאן. ומבחינה זאת מצטרפת נען אל רמת יוחנן ואל עוד נקודות יישוב בודדות בארץ ישראל שבהן עוצבה שירת הכפר שלנו. ואם נזכור לרגע שהפולקלור האותנטי של כל עם צמח בכפרים, הרי שגם התשתית של הזמר העברי העממי ראשיתה בשירת האדמה. מתתיהו שלם ברמת יוחנן, שלום פוסטולסקי בעין חרוד, יהודה שרת ביגור, אפרים בן חיים בקריית ענבים, בנימין עומר במשמר העמק, ודוד זהבי בנען. Yeah.
דוד זהבי היה הנחבא שבין מלחיני הארץ הזאת. מעולם לא דאג שיקליטו את שיריו, ולא דאג לפרסם אותם, ולא דחף אותם. הוא בכלל לא היה מעורה בעולם הזמר והבידור בארץ. כמעט שלא הכיר את המוזיקאים שאיבדו את שיריו ואת הזמרים שביצעו אותם. לכל פסטיבלי הזמר שלח זהבי מנגינות, וכולם לא נתקבלו. בשנת 1975 התחכם ושלח מנגינה שכתב אותה 30 שנה לפני כן, בשנת 1942, הוא שלח אותה לפסטיבל הזמר המזרחי. והשיר אמנם נכלל בין שירי הפסטיבל. וזהבי אחר כך הודה שכאשר הוזמן לאולם וראה כיצד נערות רצות בהיסטריה אל הבמה ומתנפלות בנשיקות על הזמרים, הוא התחרט על כל העניין. הנה אחד השירים ששלח זהבי לפסטיבל הזמר, ובינן אוהבים אותו מאוד, זהו שיר לילה, וכידוע יפים הלילות בנען. נשמע אותו, ליל בא שקט רוגע, מפיה של דפנה חברת נען. בשקט רוגע נומה בן עד יום יאור מול ביתך אילן צומח בין בדיו גם צל גם אור יש כולו צללים שחורים יש אורו ועוז קורם בשלכת נושב כבר הסתיו, האבק בדרכים את שקה, והיום רק אלייך נשרף, וחולם על פגישה רחוקה. תוכנית על דוד זהבי, אי אפשר בליהן אפשר. אם יצאנו את הוא השיר, שיר הסתיו שלפני מלחמת השחרור, הרי שהן אפשר הוא שיר הסתיו, הסתיו הראשון שלאחר מלחמת השחרור, כאשר הכל קיוו שהכל כבר נגמר. תשיר ותזמר שושנה דמרי. בשלכת נושב כבר הסתיו, האבק בדרכים עד שקה, והיום רק אלייך נשרף, וחולם על פגישה רחוקה. הן אפשר כי עוד ערב יבוא, והשער יחרוק לו דומה. עינייך יהיו כותבות כמו אין מלחמה בעולם הן אפשר שיהיה זה פשוט כבר מחר הן אפשר ובדית שעבר שהרו בחורים כי נגמר
אפשר כי חדרך העצוב מחכה בחברון קירותה וקוראו לשנינו לשוב מקרבות מדרכים ומסתר אין אפשר כי פתאום ניפגש במשלט או בדרך עבר אין אפשר בין עשן ובין אש גם לחלום שהכל כבר נגמר אין אפשר אין אפשר שוטבר מחר אין אפשר ובג'ים שעבר שעקו בחורים כי נקבר אין אפשר אין אפשר שיהיה זה פשוטבר מחר על הדשא בקיבוץ נען, העלינו במשך שעה תמימה רק חלק משירתו של דוד זהבי. אבל בז'רגון הישראלי יש אנשים הקוראים לתוכנית שכזאת בשמץ של ביקורת מופע נוסטלגי. ובעצם מדוע? לא שהמילה נוסטלגיה היא מילה גסה כל כך, בסך הכל פירושה הוא געגועים עד לכאב. אבל מדוע מכל תחומי היצירה העברית דווקא המילה נוסטלגיה בזמר? מדוע למשל לא קוראים לערב של קריאה מיצירותיו של עגנון בשם נוסטלגיה? האם אין זה גם כן געגועים לעבר? מדוע יכול כל אירי באירלנד לשבת על הדשא ולערוך מופע של שירי עם איריים ולא יעלה על דעת איש לקרוא למופע כזה מופע נוסטלגי? משום ששירי עם באירלנד הם חלק מהתרבות האירית. כשם ששיריו של דוד זהבי הם חלק מהשורשים המוזיקליים של ארץ ישראל. אני רוצה לסיים בסיפור לא מוכר מתולדות היישוב ומוסר השכל בצידו. בשנת 1921 ביקר בארץ וינסטון צ'רצ'יל. הוא לא היה אז ראש ממשלה, הוא היה רק אז מיניסטר המושבות, שבא בעצם להחליט על כך שהירדן לא יחצה יותר את ארץ ישראל, אלא יהיה רק גבולה המזרחי. וכאשר צריך היה לקבל אותו בתל אביב, הוצף ראש העיר דאז דיזינגוף בעצות כיצד לקבל את פניו. רצו ליצור אז רושם שאנחנו כבר עם נטוע על אדמתו ומושרש. ואז נתקבלה החלטה לנטוע יער בתל אביב על החולות בין בית העירייה וביתו של ראש העירייה, בסדרות רוטשילד, איפה שעומדות היום סדרות רוטשילד. אבל איך אפשר לנטוע יער שיצל תוך זמן כל כך קצר? שלחו אז תלמידים לחורשות שרונה, מקווה ישראל ואבו כביר, והם קרטו עצים, הביאו אותם אל גבעות החול, ותקעו אותם פשוט בתוך החולות. ותוך ימים אחדים הסתרע מעין הייד פארק בין בית העירייה וביתו של דיזינגוף. וכאשר הגיע וינסטון צ'רצ'יל במכונית, המונים באו לקבל את פניו. ושוטרים מספיק לא היו כדי לשמור על הסדר, וכאשר הגיע המכונית, ההמון זז הצידה. וכל העצים נפלו וקרסו תחתם ונחשפו הגזעים. דיזינגוף החביר, אבל צ'רצ'יל לא איבד את העשתונות, והוא אמר לו, בלי שורשים שום דבר לא ילך. ערב טוב.